אורליך לבית בוסקוביץ' על אביה שנספה בשואה. לכל בן אדם יש שם, גם ל-21 קרובי משפחתי שנספו בשואה ביוגוסלביה היה שם. השם של אבא שלי ושל הדודים, הדודות, בני הדודים, נמצאים ביד ושם על גבי דפי עד. נשארו לי מעט תמונות, ואותן הנצחתי במחשב שלי. היום אני רוצה להתמקד באופן מיוחד באבי ז'יגה בוסקוביץ' ז"ל. לקראת יום ההולדת ה-14 שלי הלכתי לבקר את אבא במחנה ריכוז. הבאתי לו עוגה וסיגריות, הוא היה מעשן כבד. הוא שמח עם העוגה, אבל אמר לי שהוא הפסיק לעשן כי סיגריות גורמות לבן אדם לאבד צלם אנוש. אבי היה עיתונאי, כתב של סוכנות ידיעות גרמנית לבלקן. הוא גם כתב בתור פרילנסר לעיתונים שונים. הוא היה כתב עיתונים, בין היתר כתב של איזה עיתון ברומניה, איפה שהוא קיבל תשלום נוסף על כתבות שהוא כתב על יוגוסלביה, על בלגרד, על החיים שם. בשנת 39 פיתרו אותו בשל יהדותו, והוא החליט לפתוח מחלבה בכפר מלי פוז'רבץ. כפר מלי פוז'רבץ היה כפר פרטיזני, וגם דודי הצעיר וגם בנו של ראש הכפר היו בפרטיזנים. ביום כיפור, 2 באוקטובר 1941, הגברים היהודים בבלגרד כבר היו כלואים. החליטה אמי שהיא ואני נוסעות לבלגרד על מנת שנוכל להתפלל בבית הכנסת. אחרי כמה ימים חזרנו ברכבת לכפר הסמוך, כי למלי פוז'רבץ לא הייתה תחנת רכבת. שם חיכה לנו גיסו של ראש הכפר, שהזהיר אותנו לא לנסוע למלי פוז'רבץ. הוא סיפר לנו שיחידת ענישה אסרה את אבי ואת ראש הכפר. אבא נלקח לגסטאפו ומשם למחנה ריכוז טופובסקי שופה בבלגרד, בו כבר היו כלואים הגברים היהודים וצוענים. אתר המחנה הוכרז מוזיאון לפני שנה. רוב יהודי בלגרד שהיו כלואים במחנה זה נספו. הלכתי לבקר את בעלי ולהביא לו אוכל. כמה פעמים. יושבת 3 פעמים. בפעם הרביעית הוא כבר לא היה. שאלתי איפה הוא, אז אמרו לי, שלחו אותו ואת האחרים לעבודה. זה היה סוף אוקטובר. 2 עד 3 הצליחו לברוח בימים הראשונים כשהמשטר היה פחות קפדני. אחד מהם, מר איוון זינגר, החי היום בסידני אוסטרליה, כתב ספר. אני ברחתי הודות לאבי ולעזרתו של דוקטור אשכנזי, מנהל בית החולים היהודי. אחרי הוצאה להורג של 100 הכלואים הראשונים, באמצע ספטמבר 1941, שלח אבי הודעה שהתייצב חולה אצל דוקטור אשכנזי. דוקטור אשכנזי הכריז שאני חולה מאוד, והורה להעביר אותי לבית החולים. כל הזמן הוצאו להורג אנשים מהמחנה. עד סוף נובמבר חוסלו רוב העצורים, רשימות לא קיימות. המקום בו כנראה נרצחו רבים מיהודי בלגרד הוא היום גן הנצחה. אבא שלי היה בן אדם ישר, המוכן תמיד לעזור לכל אחד. הוא הופיע כאדם מאוד מאוד אינטליגנטי, מוכר, פעלתן, דאג לכל המשפחה, בכל המקרים ובכל העניינים. אבא הוא שחינך אותי לא לשקר,
שדקלם את השירים של גוטה והיינה במקום כיפה אדומה. הוא לימד אותי לאהוב טבע, לא להתרברב ולהיות צנועה. מששת ילדיהם של הסבים שלי, ברטה ומתיאס בוסקוביץ', נרצחו חמישה. שלושה במחנות ריכוז, אחד לא ידוע איפה, ואחד ברציה בנובי סאד, שאז היה הונגריה. ניצלו בת אחד וחלק מהנכדים שהיו בארץ ישראל המנדטורית. את השאר הצילו אנשים טובים, חסידי אומות העולם. אני והבן שלי ניצלנו בעזרת חברים טובים, כולם חברים של משפחה בוסקוביץ'. איך אנחנו זוכרים אותם? שמותיהם נמצאים ביד ושם. בקיבוץ שער העמקים, שבו יש הרבה חברים ממוצא יוגוסלבי, הקימו אנדרטה. והעיקר, הצאצאים הרבים, הנושאים את הגנים שלהם, נמצאים רובם בארץ. לאבי אין קבר, אך שמו מופיע על הקבר של אמי בחיפה. במלאת 80 שנה לפסל החובב ראובן ארז, פגשנו אותו בבית.